מה קרה לך? שוב. מה קרה שוב? שוב נפלתי. לבוץ. בוא. אני בא. אני כמו חלביה. אני כמו משות חלביה. אני דר. כמו מה אתה? כמו מה אתה, עידו? זה, אתה יודע למה זה קורה לך? כי המגפיים שוקעות בבוץ. תצא קצת מהבוץ, תצא קצת מהבוץ, ואז לא תיפול. תעמוד כאן איפה שיש פחות בוץ. בוא, תן יד. תרים את הרגל. נו, עם כל השרירים. עם כל השרירים, תרים. אוי, לא, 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 תכניס פנימה. תכניס פנימה, אני מחזיקה אותך. תשען על עידו. עכשיו. עוד רגל. יופי, עכשיו עכשיו אתה לא תשקע בבוץ. עכשיו אני באמת לרפא. אני חושבת שכדאי עם שתי ידיים לעבוד. עם יד אחת אתה לא תצליח יותר מדי להרים. רפאי אתה? כן. אולי אתה רפתן? לא, אני רפתן. אתה רפתן? אני רפתן. תסתכל עליי רגע. אני סבא בפנים עם אורי. חלבתי שזה סבא בא. הבוץ כבד, נכון? ראית מה קרה לעידו? כן, מתיישב. נופל.